מתברר שמי שבונה לחיילי צהל את המיגוניות שאמורות להגן עליהם, הם פועלים פלסטינים. המפעל נמצא בהר חברון. הנה תיעוד שהגיע לידינו של המיגוניות שיוצאות מהמפעל. שלום לאלירם אזולאי, ראש המועצה האזורית הר חברון. שלום לך. שלום אילה, שלום. כן, בעצם התיעוד הזה מגיע פחות או יותר מכם, או מהסביבות שלכם. אז איך אתם יודעים איזה פועלים בונים את המיגוניות של צהל? המיגוניות האלה למעשה נבנות בימים האלה במפעל שהוא נמצא בכפר קרמה, בפעתי הכפר. מפעל לא חוקי שכבר בינואר דווח למינהל האזרחי שהתחילו שם הכשרת שטח למפעל. לא ידענו אז שזה מפעל. ולמעשה האבסורד הגדול הוא שבזמן מלחמה, בזמן שהיישובים היהודים צריכים להיות מוגנים, האויב שיורה עלינו הוא גם זה שמייצר לנו את המיגון, הוא מתפרנס מהמלחמה הזאת שהוא יצר בעצמו. ומסעיות ישראליות, כמו שרואים בסרטון, נכנסות למפעל המאולתר הזה של פלסטינים, מפעל בלתי חוקי, וכל זה בידיעת המינהל האזרחי ומשרד הביטחון. לא יאמן. מה זה, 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 איזה שטח זה אגב? זה שטח C, כן? זה נמצא בשטח C, בפעתי הכפר קרמה. כדי להגיע לשטח הזה חייבים לעבור בתוך הכפר, בתוך הכפר קרמה, וכל זה מתבצע בקרבת היישוב עותניאל, שרק במלחמה ספג ארבע אבדות. כן, משפחת קלמנזון. תגיד נכון, לי... גם משפחת קלמנזון, גם כן. גיבורי משפחת קלמנזון הם מעותניאל. כן, תגיד לי בבקשה, הכפר קרמה באיזה שטח הוא? כפר קרמה בשטח B. אוקיי, וואו, זאת אומרת זה הממשך בין שטח B לשטח C, והפועלים מגיעים מהקרמה למפעל הזה של המיגוניות? משם הם מגיעים? המפעל מיגוניות הזה הוא כולו פועלים פלסטינים. צולמו שם, כמו שראיתם בסרטון. אנחנו מדינת חלם. פשוט לא יאמן. פנית, אנחנו תכף נגיד, פנינו למשרד הביטחון, וזו התגובה שלה. משרד הביטחון מייצר מיגוניות אך ורק במפעלים ישראלים של קבלנים מוכרים, שרשומים כספקי המשרד, ונבחרו בהליך תקשורתי, התקשרותי, סליחה, על פי דין, הטענות המוצגות אינן מוכרות לנו. מוכרות להם או לא מוכרות להם? יש כאן מישהו שעבר על החוק, עם מסעיות של ישראלים, בליווי של הצבא, עם סמל ספק של משרד הביטחון, נכנסות לכפר קרמה, לשטח שאסור לכניסת ישראלים, סיפור. בליווי חיילי צהל, כדי להוציא מיגוניות משם. סיפור מטורף. אז היה דיבור על זה שמשפחות פשע זכו במכרזים של משרד הביטחון. לך תדע, אולי קשור, אולי זה ישתרשר משם לפועלים הפלסטינים. נקווה שגם זה עובר איזושהי בדיקת תקינות בהמשך, או שככה מביאים את זה מהכפר, לך תדע מה אפשר לשתול שם לתוך המיגוניות האלה. מוזר. צריך לזכור גם שהכפר קרמה זה לא כפר סבא. בספטמבר פורסם בתקשורת שהשבק עצר שם חוליית טרור של החמאס, שהייתה מוכנה לבצע פיגוע בטווח זמן מיידי, באותו כפר. מה נאמר לך? ואני שואל את ראש הממשלה. תודה רבה, אלירם. זה חשוב מאוד, זה חשוב מאוד. ואנחנו מצפים לתגובה יותר רצינית ממשרד הביטחון. בכל הכבוד, זה לא פה עניין של כיפוף ידיים. זה מיגוניות עבור החיילים שלנו. אז מצפים גם ליד יותר רצינית, וגם להתנהלות יותר רצינית באירוע הזה. ממש לא נורמלי הדבר הזה. כן. זה נכון, אנחנו מבקשים, אני מבקש עבור התושבים שלי שהיישובים היהודים יהיו מוגנים, אוקיי, ושלא ישחקו טוב. משחק כפול כדי לחתוך או לתת פרנסה לפלסטינים. תודה אלירם אזולאי, תודה רבה לך. תודה. תודה לכם. נשמט את הלסת, אה? לגמרי. זה חלם זה אצלנו. מבקר, אני חושב שמבקר משרד הביטחון חייב להתייצב שם מחר בבוקר ולבדוק את זה. טוב. יש גם תקנים. מה זה מיגונית? זה לא משהו שכל אחד בונה. יש תקנים, פיקוד העורף, דדי, רמת פיקוד העורף קובע. מה זה ככה כל אחד בונה מיגונית? ועוד מקבל ליווי צבאי. מקבל ליווי צבאי. דדי, משהו? ספיצ'לס. רק נקווה שבאמת מישהו עובר שם, בודק את התקן, שזה... לפחות שלא. אולי שלא שמו רימונים בתוך המיגונים. לא חשבתי שמי שמייצר את המיגוניות האלה זה יהודים טובים וציוניים ופטריוטים.
אבל... למה לא? סליחה, פועלים פלסטינים? סליחה? אז אם זה... מיגוניות עבור חיילי צה"ל? יש גם, רואי, יש חברות ישראליות. זה קבלן משנה של קבלן משנה, זה מה שיגידו לך בטח בסוף במשרד הביטחון. אני, שלא יגידו לי, שיגידו את זה לעצמם. הם לא צריכים, הם צריכים לתת לעצמם, הם צריכים להקפיד על כל קבלן של קבלן של קבלן, בטח בחומר, במיגוניות שנבנות עבור חיילים. בטח בתקופה הזאת. פשוט קוקיות, בבושה וכלימה. גם ב-2024, מצב הסמוך על סמוך זה נמשך. זה ממש מצב. אחרי 7 באוקטובר אין יותר דברים, אין יותר ריגולי פינות. היו סיפורים, אגב, בעבר, שמשרד הביטחון היה מעסיק פועלים פלסטינאים שבונים לנו את הגדרות, ובונים לנו חומות, וכל מיני דברים כאלה. כבר היו בעבר. תגבו לי מה זה. וכמו שניתן למרצים שדיברנו בעצם, נכתוב את הקוד האתי של צה"ל. בדיוק.